בסייעתא דשמיא, בעזרת השם יתברך עלינו. אנחנו נמצאים 20 ימים לפני ראש השנה. הלילה זה י' באלול. באמת מי שנכנס לתוך כל המערכת הזאת של ההכנה לקראת יום ראש השנה, אז כל יום הוא ממש חשוב עבור. הכוונה שהוא מבין שיש פה ספירה לאחור לקראת יום הדין. והימים הללו, כמו שאנחנו משתדלים בשיעורים האחרונים, לעורר את הלבבות כדי שהאדם יוכל לעשות את התשובה בצורה הנכונה, להכין את עצמו בצורה טובה ביותר על מנת לקבל שנה טובה ביותר. כי כגודל ההכנה, כגודל ההשקעה שמשקיעים בחודש אלול, וזה ממש נרמז בתוך ראשי תיבות של אלול, זה אני לדודי ודודי לי, אני לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא יהיה לי בשבילי. ככל שאדם ישקיע ויעשה את המאזן השנתי של איך היה איתו ומה היה איתו במהלך כל השנה האחרונה, אזי בוודאי שהכתיבה והחתימה שלו תיראה הרבה יותר מוצלחת והרבה יותר טובה, כי הוא מתעורר להבין ולהכיר את הטעויות שלו, הוא מתעורר להבין ולהכיר במה הוא טעה, במה הוא צדק, איפה הוא עשה נכונה, איפה הוא צריך להשתפר. וככל שאדם עושה את החשבון ואת המאזן הנפש הזה, המאזן של הרמ"ח איבריו ושס"ה גידיו לאן הם נשלחו במהלך כל השנה כולם, אזי בוודאי שהראש השנה תהיה אחרת לגמרי. הראש השנה תהיה בצורה שהכתיבה היא תהיה כתיבה טובה, היא תהיה כתיבה לחיים, היא תהיה כתיבה לברכה, כתיבה לישוע, כתיבה שבעצם אדם יכול רק להתעלות. דיברנו ואמרנו בשיעור האחרון שאנחנו את המילה חיים אנחנו נאמר הרבה במהלך התפילות של ימי ראש השנה. זוכנו לחיים, לחפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, למענך אלוקים חיים, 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 המון חיים כתוב בתוך התפילה שסידרו לנו חכמינו זיכרונם לברכה, כדי שאותם תפילות אנחנו נתפלל ביום ראש השנה. ומה הערך של חיים? דיברנו ואמרנו שהנקודה של ערך החיים לא מדובר פה על חיים של לעשות חיים וליהנות, אלא מדובר פה על מציאות שאדם חי באמת. כי לפעמים אדם יכול לחיות בתוך העולם הזה, אבל הוא ממש כמו מת. והחיות והחיים האמיתיים הנכונים, דיברנו, סיכמנו, אני אומר את זה במילה אחת, זה קרבת אלוקים ממש, זה קרבת אלוקים. ואדם צריך לבקש הרבה חיים, הרבה התעלות רוחנית, הרבה קדושה, הרבה טהרה, הרבה התעוררות הלב. בדברים הללו שאדם מבקש, בעצם הוא מבקש את הדברים הנכונים והאמיתיים, ולא מבקש חס ושלום את החיים הללו שהם עוברים, חולפים להם, שהם ממש עור בפרח, אלא אדם מבקש חיים. ודיברנו ואמרנו שחיים זה גם פרנסה, וחיים זה שלום בית, וחיים זה הצלחות, וחיים זה שהאדם הוא שמח בליבו, והוא לא עצוב, והוא לא מודאג. כל הדברים האלו נכנסים תחת הכותרת של חיים. אז הנה 20 יום אחרונים של לקראת יום ראש השנה. בדיוק קיבלתי כמה וכמה הודעות בכל מיני בחורים שכותבים לי שמרגישים שהם לא פועלים באלול, לא התחילו לעבוד את אלול. אז לא נורא, אדם יגיד לא התחלתי לעבוד, אני אתחיל מהלילה הזה אני אבוא ואני אתבודד. ההתבודדות צריכה להיות באלול התבודדות שנתית. אדם צריך לשים בהתבודדות שלו, בתפילה שלו, את כל השנה החולפת והעוברת. יעלה את זיכרונו, כי זוכר כל הנשכחות עתה, אנחנו נאמר את זה בתפילת מוסף. אדם ישים בזיכרון מה היה איתו במהלך כל השנה כולם, איפה הוא היה במהלך כל החגים כולם, מראש השנה שעבר ויום הכיפורים ועשרת ימי תשובה וסוכות, ואיפה הוא היה בשמיני עצרת, ואיפה הוא היה בחנוכה, ואיפה הוא היה בפורים, ואיפה הוא היה בפסח, ואיפה הוא היה בשבועות, כל הימים האלה בין המצרים, כל המצוות ששייכות לזמן ולמקום, איפה הוא היה, איפה הייתי במהלך כל השנה כולה. אדם ישים את החשבון נפש הזה בתוך האלול הזה, ישים את המאזן הזה, כי אנחנו נבוא ואנחנו ניתן דין וחשבון מיום ראש השנה
על כל מה שהיה כל השנה כולה. אז אדם יבוא כבר מעכשיו, כי כתוב, הגמרא אומרת, מסכת ברכות, וזה גם מופיע בעוד מסכתות, שכשיש דין למטה, אין דין למעלה. שאדם בא ומעורר נקודות שבהם הוא טעה, שגה, חטא, הזיד, שגג, לא משנה, היה אנוס לדבר, אבל ברגע שהוא מביא את זה על השולחן, והוא מדבר אותם, והוא מבקש אותם, ממילא בלמעלה, אז ביום ראש השנה כבר לא כל כך דנים ופותחים את התיקים הללו, כי אדם בעצם בא ופתח את זה בעצמו, והתוודע בעצמו, וקיבל על עצמו דברים כאלה ואחרים. ממילא הדברים האלה לא יבואו בדין ביום ראש השנה. אז אדם צריך לראות איפה הם במהלך כל החגים כולם. כל חג וחג יש לו אור מאוד מיוחד. האם הוא קיבל את האורות, ניצל את החגים לטובתו? האם הוא נהנה 4 המינים, הוא היום ישב בסוכה? האם הוא אכל כזית מצה בליל הסדר, שתה 4 כוסות יין? איפה הלכו והיו להם 52 שבתות השנה שחלפו? השנה הייתה שנה מעוברת עוד חודש של שמירת שבת. איפה הייתי בכל השבתות כולם? הכיצד שמרתי אותם? האם כהלכתם? האם לא כהלכתם? האם שמרתי אותם בקדושה, בטהרה, במחשבה, בדיבור, במעשה? האם היה כשל בדבר? על הדברים הללו, הימים הללו ניתנו לנו כדי שאנחנו נוכל לבוא ולהתפלל ולבקש ולהתחנן לבורא עולם ולבקש ממנו יתברך ולעשות תשובה ווידוי דברים ולקבל ממנו עזרה ותושייה ורחמים גדולים, כדי שהשנה החדשה תיראה אחרת, כדי שהכתיבה תיראה אחרת. אז אדם ממש מביא את כל הנקודה של השנה האחרונה, איך היה איתו בשבתות, בראשי חודשים, בתפילות שלו, איך היו התפילות של השנה האחרונה, ריבונו של עולם, איך התפעלתי שחרית, איך התפעלתי מנחה, איך התפעלתי ערבית, האם היו מניינים, לא היו מניינים, אם בכלל התפללתי, ואני יודע להתפלל. על הדברים האלו אדם בא ודן דין וחשבון, על הקריאת שמה של מצוות עשה מדאורייתא, קריאת שמע בבוקר ובערב. קיימתי קריאת שמע, קיימתי מצוות הנחת תפילין, קיימתי מצוות התעטפות בטלית, קיימתי מצוות כיבוד הורים, קיימתי מצוות וכו'. לבוא ולבדוק, זה החודש הזה שאדם צריך לבוא ולדון את עצמו. כמובן שאדם שהוא בא ודן את עצמו, אחד הרמב"ם הוא מביא את זה להלכה, שכשאדם עושה וידוי דברים זה לא רק הדברים הרעים שאדם עשה, וידוי דברים זה גם הדברים הטובים שאדם עשה. עצם זה שאדם רק התחזק בדבר מסוים, הוא רק שם דגש השנה בנושא מסוים, בדבר מסוים, ונפתח ליבו, עדיין הוא רואה כרחוק ממנו כל התרי"ג מצוות, אבל הוא שמח במעט הזה שהוא עושה, זה נפלא וזה טוב בעיני השם יתברך. אדם שהוא כבר מכיר את נפשו, והוא יודע, אני ברוך השם, אני מתעלה לאט לאט בעבודת השם יתברך, אני מקבל לעצמי דברים שאני מוכן ואני יכול לעמוד בהם, ואני מתעלה לאט לאט, והוא שמח בהם. גם את זה תביא בהתבודדות, תגיד, ריבונו של עולם, זכיתי השנה הזאת להתקרב אליך, להכיר אותך יתברך. זה אמורה להיות השנה הכי טובה שהיה לו אי פעם בחיים, שהוא מכיר שיש בורא עולם, יש מנהיג לעולם הזה, שמי שמנהל את הבריאה הזאת, יש אלוקים, יש מלך. העולם הזה הוא חס ושלום, לא הפקרות, לא כל אחד עושה מה שהוא רוצה, יש דין, יש דיין, יש אמת, יש שקר, הוא מבין, הוא מכיר את הבריאה. אז לכן הוא מאוד מאוד שמח שהשנה הזאת הוא זכה והוא התקרב לבורא עולם בדברים הללו. גם שהוא מביא את זה באלול בהתבודדות שלו, בוודאי שהכתיבה ביום ראש השנה תיראה אחרת. הכתיבה תיראה שהוא שמח במצוות השם יתברך, יגדילו לו את קרבת אלוקים, יגדילו לו קרבה לאנשים שיעירו לו את דרך השם יתברך, ידליקו לו את זה, יעירו לו את זה. אז וידוי דברים זה לא רק את דברים הרעים, וידוי דברים זה גם הדברים הטובים. ברוך השם זכיתי לכך וכך וכך וכך, וזכיתי לעשות כך וכך. גם הנקודות הטובות שאדם זוכה בהם, גם אותם הוא צריך להביא לתפילה. אבל רבנו מסביר שקודם כל זה אמור להיות נקודות כאלה שאדם קודם כל מתוודע על חטאים ועל עוונות ועל פשעים, ורק לאחר מכן שהוא עושה את העבודה הזאת, הוא עושה עבודה של וידוי דברים על דברים טובים שהוא עשה, על דברים שכן הוא זכה בהם והוא שמח בהם והוא אומר עליהם תודה. כי אם אדם רק יהיה במצב של טרוניה ותלונות ולא טוב וחטאתי ועביתי ופשעתי, וכל הזמן הוא יוריד את עצמו כמה הוא לא טוב ולא טוב ולא טוב ולא טוב, מבלי להסתכל על נקודות טובות שהוא כן זכה ועשה אותם, אז בוודאי הקדוש ברוך הוא לא אוהב את זה. שם יתברך לא אוהב את זה. בורא עולם לא אוהב רק שאדם יורד על עצמו, רק שאדם מוריד את עצמו לשאול תחתיות.
זה בסדר, זה טוב התשובה, אבל חייב לבוא לאחר מכן נקודות טובות. נקודות טובות הכוונה דברים טובים שכן אני זוכה לעשות, שכן זכיתי במהלך השנה להתחזק בהם ולעשות אותם, ואותם גם כן לפרש לפניו יתברך, ולומר בורא עולם, תתה שבשמיים הקדוש ברוך הוא, ברוך השם זכיתי לעשות מצוות צדקה, ברוך השם זכיתי לשמור את שבתות השנה, ברוך השם כך וברוך השם כך, והשתבח שמך לעד. הדברים הללו גם כן הם חייב. אם אדם רק יוריד את עצמו, שמתברך לא אוהב את זה, אדם עלול למצוא את עצמו חס ושלום מתרחק מעבודת השם יתברך בשל העובדה הזאת שהוא רק רואה כל הזמן את החסרונות ואת הטובות והחסדים והנפלאות שעשה עמו השם יתברך וסיבב עמו הקדוש ברוך הוא. את זה הוא לא רואה, וזה לא זווית עין נכונה בעבודת השם יתברך. בוודאי שאדם צריך לשמוח גם על המעט הטוב שהוא זוכה, ולאמר את זה ולהגיד את זה ולשמוח בזה ולבקש ולהתפעל שהקדוש ברוך הוא יזכה אותו להגדיל ולהאדיר ועוד ועוד. זה גם כן נכלל תחת הווידוי דברים. מעבר לזה שאדם צריך להתפלל על החגים שהיה, על השבתות השנה שהיו, על הימים שעברו, אדם גם ישים דברים חריגים שהיו במהלך השנה, ויכוחים מבני האדם חס ושלום, מקרים לא נעימים שעברו במהלך השנה, יבוא וישים אותם על החשבון, ישים אותם כרגע באלול, אז זה אלול, חבל, הימים האלו עוברים. האדם ייקח דוד ויכתוב את הנקודות האלה ועליהם הוא יתבודד, וייכנס להתבודד בשדה ויגיד ריבונו של עולם, היה לי מקרה כך וכך, לא חשבתי ולא הייתה לי מחשבה שאי פעם יקרה דבר כזה או אחר, היו דברים כאלה ואחרים, מקרים כאלה ואחרים, לבוא להתבודד אותם, לבוא לבקש אותם, לבוא להתפלל אותם. צריך לדעת שאם עברת מקרים כאלה שונים וחריגים במהלך השנה, דברים שלא היו אף שנה, לא קרה לך אף פעם, או שהיו פעם, המון זמן לא ראית את הדברים האלה והשנה חווית אותם, זה לא סתם. הקדוש ברוך הוא דיבר איתך דרך אותם ניסיונות ואותם מקרים שעברת. תבוא ותתבודד, תבוא ותדבר, תבוא ותקבל תובנות, תקבל כלים לעבודת השם יתברך. הקדוש ברוך הוא העביר אותך דווקא בתוך המקרים האלה, הניסיונות האלה, הדברים האלה שעברת, על מנת להתעורר ולהכיר את הקדוש ברוך הוא דווקא על ידי מה שעברת בנקודות חדשות ונפלאות שלא הכרת את הבורא יתברך לפני כן. ולכן השם יתברך מעביר אותך משם. ואם אדם מעביר את זה ומשליך את זה מאחר כתפיו, כאילו לא היה פה כלום ושום דבר, בוודאי שהאדם הזה הוא טועה, כי הקדוש ברוך הוא העביר אותך את הניסיון הזה כדי שתכיר אותו יתברך, כדי שתבין אותו יתברך, ואדם יתבודד ויראה איך הוא פעל ואיך הוא עשה, הוא עבר איזה ניסיון והוא התנהג בצורה לא נכונה, בצורה בריונית, בצורה לא טובה, בצורה של גזל, של גניבה, של רצח, לא משנה איך הדבר התבטא, וזה לא מתאים לו כבר, וזה כבר לא, והוא נפל לאותו דבר, והוא נפל לאותו מעשה, הוא נפל לאותו מקרה, הוא נפל להרמת ידיים, הוא נפל חס ושלום להלבנת פנים, הוא נפל לדברים כאלה ואחרים. תבוא ותבקש אותם, תבוא ותתפעל עליהם, תבוא ותקש עליהם סליחה, כי ביום ראש השנה בעוד 20 יום המקרים החריגים האלה שעברת הם יבואו בדין ביום ראש השנה. מובא בספרים הקדושים, ככל שאנחנו מתקרבים יותר לפאתי משיח צדקנו, אז אדם עובר כל מיני מעברים משונים חדשים שלא היו לו אף פעם. זאת אומרת הוא בין 18, 20, 30, 40, 80, לא משנה בין כמוהו, אבל הוא עובר מעברים שעד עכשיו הוא לא הכיר אותם, הוא לא ידע אותם, הוא לא הכיר מציאות כזאת, הוא לא ידע שיש דבר כזה, הוא לא הכיר. כוח המציאות הביא אותו לכל מיני מקרים כאלה ואחרים שהוא לא הכיר ולא ידע. מסבירים שזה בגלל שאנחנו קוראים נקודת משיח, אז מעבירים אדם בכל מיני מעברים כאלה ואחרים, כי התיקון הופך להיות מאוד מאוד מהיר לקראת ביאת משיח צדקנו. אז אותם נקודות שעברת, אותם מקרים שעברת, אותם עליות, אותם ירידות, אותם קשיים, בוא ותשים על השולחן, בוא ותדבר אותם, בוא ותעשה חשבון נפש עליהם, תובנות, מה אני צריך ללמוד, מה אני צריך להביא, מה אני צריך להשתפר, מה אני צריך לתקן, מה אני צריך לתקן. אם אדם ילך כל הזמן עם רום לבבו, עם גובה ליבו, כל הזמן ילך בעניינים של כבוד וגאווה, כל הזמן הולך בצורה של גאוותנית, והוא לא מוכן אף פעם לבוא ולהגיד כן, טעיתי, עשיתי לא טוב, חטאתי בדבר הזה, כל הזמן יש לו תירוצים על הכל, יש לו טענות על הכל, כל הזמן יודע להסביר את עצמו, אבל אתה יודע, אתה עושה את זה עם בני האדם.
אתה יכול לעבוד על מישהו אחד והשני, מרוב שאין לו כוח אליך, אתה טוב, אתה צודק, עזוב, שחרר, כל טוב, עזוב, בסדר, אתה צודק ולהתראות. אבל יש בורא עולם, יש הקדוש ברוך הוא. אם תעבוד על 1000 בריאות, על בורא עולם אתה לא יכול לעבוד. אותו אתה לא יכול לשקר. הוא בוחן כליות ולב. הוא בוחן כליות ולב. אתה יודע מתי נכנסת הבעיה? הבעיה נכנסת שכבר אדם מאמין לעצמו, ושם זה כבר אין כל חטאת. מרוב שהוא שיקר, מרוב שהוא אמר והסביר את עצמו, הוא כבר והצדיק את עצמו, הוא כבר בטוח שהוא צודק. כבר בטוח שהוא צודק, כי הוא הצליח להסביר לכולם. אז חלק מהאנשים באמת הוא הצליח לשכנע, הצליח לעבוד עליהם יפה, וחלק הם לא מאמינים לו, אבל אין להם כוח אליו. אז אומרים לו, טוב, אתה צודק, כל טוב, בסדר, יאללה, שחרר. אבל, אם אתה גרמת להם בטעויות שלך, הם לא יצאו נפגעים. הפגוע האמיתי זה האדם עצמו. כי אם אדם לא מגיע לתיקון המעשים שלו, אם אדם לא מגיע לתיקון המידות שלו, אז למה לא חיים? למה לא חיים? אם לא הגעת לנקודות אמיתיות שאתה צריך לתקן ולשפר בעצמך, בוודאי אדם יחווה ירידות רוחניות עד התהום. אדם כל ההצלחות שהקדוש ברוך הוא תמן לו לפני שנשמתו ירדה לעולם, הוא לא יגיע לאותם השגות וההצלחות בגלל שהוא משקר ועובד על עצמו, בגלל שהוא לא יודע לתת נקודות אמת על עצמו במה הוא לא טוב ומה הוא טועה. כל הזמן הוא חושב שהוא מושלם והוא טוב והכל מושלם איתו והכל טוב איתו והוא לא אשם והוא חס ושלום לא עשה כך וכך, וזה כל הזמן נאחר, והוא לא יודע להביא את עצמו לנקודה של אני צריך לתקן, אני צריך לשפר, אני עשיתי לא טוב. הצדיקים האמיתיים הם בדרגה כזאת שהם מאשימים את עצמם למרות שהם לא אשמים. הם כל הזמן רואים את עצמם כאשמים לא מתוך דיכאון או מתוך עצבות, אלא כאשמים, כי הם רוצים גם לבוא לבדוק, אולי יש פה איזה דבר כזה או אחר. עד כדי כך שהצדיקים, שהם רואים טעויות אצל אחרים, הם רואים לצורך העניין, הוא עובד, הוא מנסה לעשות שלום בית בין זוגות וכאלה, הוא מנסה לעזור לכאלה ואחרים, הוא מאשים את עצמו למה אצל האחרים אין שלום בית. הוא בא והוא עושה בעצמו חשבון נפש, זה אני חטאתי, ומה אתה קשור בכלל? מה זה קשור אליך בכלל? לא, זה אני, וזה בגללי, וזה בגלל זה, והקדוש ברוך הוא מאיר לי, ואני צריך להבין פה נקודות של שיפור. זה כבר עוד דרגה חדשה, אבל לפני שמגיעים לדרגות הללו, אדם ידרוך על המדרגות התחתונות. האדם ידרוך על המדרגה הראשונה, השנייה, השלישית, והמדרגות הללו אומרות לאדם, תשמע, קח את עצמך בידיים, אתה לא ילד קטן, תגיד טעית, תגיד אני לא בסדר, תגיד אני שגיתי, אני חטאתי, אני פשעתי, אני עשיתי לא טוב. הרי הגמרא אומרת שאם אדם לא מתוודה, הוא כל הזמן הולך בשרירות ליבו, לא יצליח. אנחנו רואים את זה בסליחות, מודה ועוזב ירוחם. אתה מודה, אתה עוזב מרחמים, אבל אתה לא מודה ואתה לא עוזב. איזה מין רחמים זה? אדם כל הזמן צריך להיות נחפשה דרכינו ונשובה. במקום כל הזמן נסתכל על אחרים, איפה הוא לא בסדר, ואיפה הוא לא בסדר, וכמה אני בסדר, הוא לא יצליח בעולם הזה. זה אדם שאוטומטית מתרחקים ממנו 8, 4, 10 צעדים אחורה. למה? כי הוא כל הזמן מראה את עצמו שהוא צודק והוא אמת והוא נכון. הוא אף פעם לא יכול להגיד אני טעיתי, אני לא בסדר, אני שגיתי, אני עשיתי לא טוב. הוא לא יכול, הוא כל הזמן מאשים את האחרים, הוא אשם והוא לא בסדר. רגע, תעצור, תסתכל רגע על עצמך, תסתכל איפה אתה צריך להשתפר. ובאמת, אם באמת עכשיו גם מביאים את זה לדין תורה, מביאים דיינים יושבים ורואים את המקרה ואומרים באמת הוא צודק, הוא לא אשם, הם אשמים. למה התגלגל על ידך בכלל המקרים האלו שאתה צריך להגיע למציאות של ויכוח וריבים או ויכוחים כאלה ואחרים בני האדם? גם זה צריך תשובה. לא סתם, למה זה בכלל הגיע? הרי החפץ חיים כותב בעניינים שקשור ללשון הרע, הוא מביא ששלושה צריכים כפרה. מי צריכים כפרה? זה שדיברו, כן? הוא דיבר עם פלוני לשון הרע, כן? אחד מהם שמע, אחד דיבר, אחד שמע ואחד קיבל, ועוד אחד צריך כפרה. מי צריך כפרה? זה שדיברו עליו. מה זאת אומרת? עכשיו לצורך העניין דוד וראובן, שתי חברים. בא דוד מספר לראובן, שומע? מה יצחק עשה? יצחק עשה כך וכך וכך וכך. דוד מספר לראובן. מי עושה פה לשון הרע? דוד.
ראובן שמקבל את הלשון הרע, גם הוא עובר על עבירה. מה אתה מקבל מה שדוד אומר לך את זה? הוא מקבל, וואי, באמת, וואי, לא ידעתי, וואי, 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 וואי. ככה ראובן קיבל לשון הרע, עבר על חטא. דוד חטא, ראובן חטא, אוי ואבוי. אבל אומרים שגם זה שדיברו עליו, יצחק שדיברו עליו, גם הוא חטא. למה הוא חטא? מה הוא עשה? מסכן, גם מדברים עליו וגם חטא? כן. גם הוא, בסוד שבדבר, גם הוא לא בסדר. למה הוא לא בסדר? למה הוא בכלל מגיע למצב שמדברים עליו? למה הוא בכלל מגיע למצב שמקנטרים אותו, מדברים עליו, אומרים לו כך וכך, כך? למה? למה זה הגיע לדרגה הזאת? כנראה שגם הוא צריך לתקן. זה אולי בסוד, זה בפנימיות, זה מאחורי הקלעים, אבל גם זה שבכלל דיברו עליך, למה דיברו עליך? למה אתה מגיע למציאות שבכלל מדברים עליך? למה נתת בכלל במה לדבר הזה? והוא יוכיח ויגיד שהוא לא אשם וכו'. אבל בדקות שבדקות, אם אדם רוצה להגיע לאמת לאמיתה, אמת יש. אמת, אתה לא אשם, אתה צודק. אבל יש אמת לאמיתה, זה לא סתם. תבדוק בעצמך, תפשפש במעשיך, תבדוק למה הגיעה מציאות שבכלל מדברים עליך, ואדם יבדוק בעצמו ומשפש במעשיו. אולי הוא היה בעל חנופה, שלושה הקדוש ברוך הוא שונאן, וכתוב שאחד מהם שבעל חנופה, שהוא מחניף לוויות, הוא מחניף להם כדי שיהיה אהוב יותר, יהיה טוב יותר, יהיה נחמד יותר, יגידו איזה קול הוא, איזה מגניב הוא, איזה כיף להיות בקרבתו. הוא מחניף. הקדוש ברוך הוא לא אוהב חנפנים. מה אתה מחניף? למה? חנופה היא הפך של מה? חנופה זה הפך הביטחון בהשם יתברך. מי בעל חנופה? אחד שהוא חסר ביטחון. מי שבעל ביטחון הוא לא מחליף לאף אחד. הוא לא רואה אף אחד מחילה לביטוי ממטר. לא בצורה רעה, בצורה עבריינית, אלא בצורה של יראת השם טהורה. הוא לא אכפת לו מה הוא אומר, מה הוא מדבר, מה הוא... לא. יש השם יתברך. אם בא עכשיו אפילו רב עם זקן ופאות וכובע וחליפה, ויש לו דיינות ויש לו שתי עיגולים מאחורה, ופותח את הפה ומדבר איתו לשון הרע, אומר לו, תעצור, לא שומע אותך. ומה? אתה מדבר לשון הרע. הוא לא אכפת לו, כאילו מי עומד מולו? זה נקרא ביטחון. אבל אם הוא בעל חנופה, הוא מקשיב לרע, הוא אומר, וואי, מה אתה אומר? וואי, צריך זה. מה אתה עושה? זה אדם צריך להיות שיביתי אדוני לנגדי תמיד. שים את הקדוש ברוך הוא לנגד עיניך לפני שאתה שם את בני האדם. שים את בורא עולם. ממילא אין לו חנופה. ממילא רבנו כותב בספר המידות שאדם מי זה שקרן? אדם שאין לו ביטחון. אז הוא קודם משקר פה, משקר שם, קודם רוצה לסדר את עצמו בשקרים. מסכן, הוא חלוש כוח. החלישות כוח הזאת גם נובעת, רבנו מסביר, פגימות ברית גורמות לו חוסר ביטחון גורם לו מה? להיות שקרן, להיות כזבן. אז הוא משקר, כל הזמן שפת אם שלו זה שקר, עד כדי כך ששואלים אותו איפה היית אתמול, הוא משקר, מה אחד בבוקר? הוא משקר, כל זה שקר. למה אתה משקר? כי הוא חסר ביטחון, הוא לא רוצה לראות שהוא פחות מכולם, שהוא למטה מכולם. אדרבה, תראה שאתה כלום. אדם יהיה חכם. העולם הזה זה עולם שהוא נקרא בטן הנחש. ככה זוהר הקדוש כותב, נקרא אלמא דשיקרא, מישחא דחיביא, בטן הנחש, עולם השקר. עד כדי כך שרבי שמעון בר יוחאי כותב שעולם הפוך חייתי. מי שפה בעולם הזה למטה, בעולם הבא הוא למעלה. ומי שפה למעלה בעולם הזה, אז בעולם הבא הוא למטה. זאת אומרת, אדם לא ידאג כל הזמן על עניינים של כבוד, על עניינים של גאווה. לא. אדם עולה למעלה בלי הביגוד שהיה לו פה. אף אחד לא עולה עם הכובע והחליפה, אף אחד לא עולה עם העניבה ועם החליפה. כולם יורדים לקבר, מחילה מכבודכם, שהם ערום. כמו תינוק שנולד מרחם אמו, רק שהוא יוצא מהעולם הזה בצורה אחרת, שכבר הגוף מקומט ושבור, הוא יוצא החוצה, אבל מה עולה? הנשמה עולה למעלה, וככל שהאדם מזין את נפשו, את נשמתו בעולם הזה, בריבוי תורה ומצוות, וקרבת אלוקים ממש, והשתתפות על קרבי צדיקים, ותהילים, ולימוד התורה, ודפי גמרא, ומשניות, וגמרות, והתבודדויות, ומצוות, ותפילין, וצדקות, וחסדים, וטובות, ועין טובה,
מצווה, ושמירת עיניים, ושמירת אכילה מדברים אסורים, ותפילין, וטלית, וציצית, ושבת, וראש השנה, ותקיעות שופר, וכיפור, וצום, ועשרת ימות שבת, וסוכה, וארבעת המינים, וחנוכה להדליק נרות חנוכה, לא לאכול חמץ בפסח, ולאכול מצות בפסח, ושבועות לימוד התורה, ול"ג בעומר, וקדושות, ככל שאדם מזין את נשמתו, הנשמה מקבלת את האור האלוקי יותר למעלה. ככל שאדם לא מזין את נשמתו, לא נותן לה אוכל רוחני, הוא רק נותן אוכל גשמי, רק מסיבות, רק תאוות, רק תאוות אכילה, ותאוות נשים, ותאוות משגל, ותאוות שינה, ורצח, וניעור, ופגימות עינה, ופגימות אף, ופגימות ידיים ורגליים, וכל הגוף שלו מושחת לגמרי, מושחת מכף רגל ועד ראש. מה תענה ליום פקודה? מה תענה ליום פקודה? קלקלת, הרסת את נפשך, והימים הללו זה נער בוכה. האם לא אדם יכול לבוא ולפקיד ולבכות לבורא עולם ולהגיד בורא עולם, שהלב כבר יתעורר, בורא עולם, אני רוצה לעורר את ליבי אליך באמת. קדוש ברוך הוא, אני רוצה לחדול מהחטאים שלי, וכל אחד והחטאים והעוונות שלו, כל אחד והפשעים שלו, כל אחד והדקויות שלו. גם אדם מרגיש שהוא שלם מעבודת השם יתברך, בצורה אני אברך כולל. אני בא בבוקר, מניח תפילין, שחרית, עם עניין, ברוך וברוך שמו, אמן, עם קריאת התורה, מנחה, ערבית, 8 שעות לימוד תורה, חוזר הביתה, אשתו, ילדים, כל קדושה ותארה, מזוזות, ילדים תלמודי, הכל בקדושה ותארה. תעצור. קדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה. יש דברים שאתה עדיין צריך לתקן. אז נכון, זה לא דברים חריגים כמו חילולי שבת, רחמנא לישע, זה לא כמו חס ושלום עבירות של פגמי ברית, אבל כן בוודאי יש דברים שאתה צריך לתקן אותם. יש דברים שאתה צריך לראות איך אתה מחיה את כל המקומות החשוכים הקטנים שיש אצלך, ואתה צריך להעלות אותם. אין בעיה, אתה בסדר, אבל לא לברוח מהשם. לא לברוח מהשם, לבוא ולהתקרב. נכון, בהתחלה העבודה להתמודד כנגד אותו יצר הרע זה קושי, זה קושי, אבל אחרי שאתה מתכפר, אחרי שאדם עושה את התשובה, דוחק את עצמו, מרים את עצמו, הוא רוצה לצאת מכלל בהמה, להיות אדם. אדם כזה בסופו של דבר הוא מרגיש את המתיקות של אורו יתברך. אז אולי בהתחלה זה קשה, בהתחלה יש צער, אולי בהתחלה הוא לא מבין כאילו למה אני מרגיש שאני מרוחק, למה אני מרגיש המעשים לא טובים וכו' וכו', אבל לאט לאט הוא יראה איך הוא מקבל דעת, הוא מקבל דעת באותו חטא, הוא מקבל דעת באותו עניין שהוא עשה לא טוב, הוא יוצא מאותה זוהמה, הוא לא מייאש את עצמו חס ושלום, הוא לא מייאש את עצמו, הוא יודע שהקדוש ברוך הוא רוצה אותו, הקדוש ברוך הוא יתברך רוצה כל יהודי ויהודי בקרבתו ממש, אז הוא מתקרב אליו, הוא מבין שהקדוש ברוך הוא כולו טוב, והוא צריך לצאת אפילו מהדברים הכי קטנים שיש, לצאת מהם, להעלות אותם למעלה, אז זה לא בבת אחת, לא יוצאים מטומאה בבת אחת, זה ארוך, אבל יוצאים יום ועוד יום ועוד יום שעולים ומתעלים, אז כל הזוהמה ממילא הולכת, זה מדרגות, עבודת השם יתברך זה מדרגות כל הזמן, זה עבודת כל הזמן, הסית רעך כל הזמן עורבת לאדם, סית רעך כל הזמן באה ועורבת לאדם, והאדם צריך להשיג את גדולתו יתברך כל הזמן בכל עת, לראות איפה מקומו יתברך, לחפש אחרי השם יתברך, ואחרי שהוא רואה הנה הקדוש ברוך הוא פה, אז בא הסית רעך, בא יצר הרע, נלחם איתו, לפעמים זורק אותו ממדרגה, לפעמים זורק אותו 1000 מדרגות, אבל אדם אסור לו לא מייאש את עצמו, הוא מתעלה, הוא עולה למעלה, מהמקומות הכי מגושרים, הכי נמוכים שיש, הוא יכול להגיע למקומות הכי גבוהים למעלה שיש, מטומאות גדולות, הוא יכול להגיע לקדושות גבוהות, אבל אדם צריך לראות את עצמו בצורה כזאת שהוא מבין, הראותי את מעשיי, קיפחתי את עצמי, אבל הנה, אני רוצה לתקן, והאדם כל הזמן צריך לבדוק בעצמו. אז הימים הללו זה הימים של אלו, זה הימים שבהם אדם כל השנה כולה אפשר לעשות את זה, כל השנה כולה, בשבט, באדר, בניסן, באייר, בתמוז, באב, באלול, כל השנה כולה אפשר לעשות, אבל אלול זה הזמן העיקרי, אלול נפתחים שערי שמיים, אלול יש סייעתא דשמיא, אלול זה הכנה נכונה ליום הדין, אם עוד 20 יום כולנו פה ניתן דין וחשבון על כל מה שהיה איתנו, לא רק בשנה האחרונה, אלא גם רטרואקטיבי גם על השנים קודם לכן, לפני 15 שנה, 10 שנים, 8 שנים, אדם נותן דין וחשבון, בפרט על השנה האחרונה, זה עוד יותר מעורר את הלבבות, אדם ישקיע תפילות, אדם מתחדש, לאדם יש איזו בקשה, לאיזו ישועה בדבר מסוים, והוא לא מבין למה כל כך הרבה יש טורח כדי לקבל את אותו דבר, למה הוא כל כך טורח, למה הוא לא מקבל את זה, למה הוא כבר לא מקבל את הישועה שלו. אלול
תבוא ותתפלל כאילו אף פעם לא התפללת על אותו דבר. תתחדש, תתחיל לבקש מחדש אותו יתברך, כאילו אף פעם לא ביקשת. מההתחלה תבקש את אותה בקשה, תבקש אותו מחדש, בגעגועים, בכיסופים משערי שמיים פתוחים, אל תייאש את עצמך. תבקש ושוב תבקש. יום ראש השנה ייגזר אם תקבל או לא תקבל. אני שנה שעברה, אני זוכר, עשינו שיעור מיוחד רק לאלה שטסים לאומן. עשינו להם שיעור מיוחד, אם ירצה השם נעשה את זה גם השנה. זה הרבה ברוך השם שכבר טסו שנים, הגיעו לשיעור ואמרו שלא היה להם מושג שזה העבודות של אומן ראש השנה. לא היה להם מושג, זה חבל. אדם אחרי הכל סוגר מלמעלה $1,000 קונה כרטיס טיסה, ועוד $700 הוא באירוח, ועוד $300 הוא צריך לבזבוזים, $2,000 על מה? על כמה ימים בודדים, זה המון כסף. אבל הוא הולך בשביל התיקון של רבנו, ויוצא מאוד שהוא בעצם לא זכה, לא רוצה להגיד לא זכה, אבל הוא לא זכה לעבודה המושלמת שצריך לזכות, וזה לא בשמיים, כי הוא לא יודע בדיוק איך וכמה ולמה צריך לעשות. אז בלי נדבר בזה שמתברך, גם השנה ניתן את הנקודות האלה בתוספת נקודות נוספות, שאדם צריך להבין ולהכיר מה עיקר העבודה ביום ראש השנה. אז אני זוכר שאמרתי בשנה שעברה, שאמרתי שלאדם יש משאלות לב, יש לו בקשות, יש לו תחינות, אבל שים לב, אם תדע לעבוד נכון, ביום ראש השנה אתה חייב לקבל את זה. אין דבר כזה שלא, חייב לקבל. אם לא קיבלת, מחילה, לא להיפגע, לא עבדת נכון. לכן היה פה תרגיל, התוצאה לא טובה. החישוב בסוף הוא לא יצא טוב. יצא לא טוב, החישוב צריך לצאת 10, יצא לך 2. לא חישבת טוב, לא עשית טוב, לא פעלת טוב. יום ראש השנה באמת לאמיתה, בפרט לאלה שנוסעים ומגיעים לציונו הקדוש של רבנו, צריכים לדעת שהם צריכים לקבל את מה שהם רוצים. ממש ככה. הוא רוצה להיות עשיר, הוא רוצה להיות נשוי, הוא רוצה ילדים, הוא רוצה להיות אברך, הוא רוצה להיות טייס, הוא רוצה להיות לא יודע מה. כל מה שאתה רוצה, אתה צריך לקבל. לא קיבלת, לא פעלת טוב ביום ראש השנה, לא עשית מספיק כמו שצריך בראש השנה. אם היית פועל טוב, היית מקבל. זה קצת קשה לומר את זה. זה לא נעים לפעמים לשמוע את זה, אבל זו האמת. האמת היא שאדם כנראה נלכד בעצת היצר הרע, נלכד בכל מיני דברים כאלה ואחרים שביום ראש השנה עדיין היצר הרע עובד, הסטרה אחת עובדת ממש חזק מאוד. לפעמים אנשים מסוימים גם מריבוי, אם היא מכשילה אותם, אם מעציבה אותם, אם מבלבלת אותם. אבל אדם חכם שיודע לעבוד, יודע להמתיק את כל הדינים הללו, יודע ממש לעשות שלום בין היצר הרע לבין היצר הטוב שלו. הוא אומר ליצר הרע, חכה, אני עכשיו פועל ישועות, ודבר איתי עוד כמה ימים אחרי זה, דבר איתי עוד כמה ימים, אחרי סוכות, נדבר מה שאתה רוצה. עכשיו תן לעבוד, יום ראש השנה, זה יום הדין, ובו נכתבים כל העניינים והכל. אז אדם צריך להיות חכם, להשיג לעצמו ראש השנה קדוש, להשיג בעצמו שנה, יום, שיושפע על כל השנה כולה, והדברים האלו הם העבודה האמיתית. אלה ממש העבודה האמיתית. אני רוצה לתת תורה מאוד קצרה של רבנו הקדוש, תורה פ"ז. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אומר רבנו הקדוש, הוא פותח בפסוק, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. העניין הוא, אומר רבנו, מה שאנו רואים שמי שמתחיל לעבוד את השם, ייסורים באים עליו, זה מחמת שהתחיל מתוך עירה של צדק. למה הכוונה? העניין הוא, כי אנו רואים בחוש, תכף כשאדם רוצה ללך בדרך הישר, מתעוררים עליו דינים. דהיינו שבאים עליו צרות וייסורים, סוף הוא רוצה ללכת בדרך הישרה והנכונה, והרבנו מסביר שפתאום מגיעים עליו דינים. הוא אומר, מה? אני בא לעשות טוב, וזה מה שמקבל, והסברה הוא להפך. הסברה היא שהרוצה ללכת בדרך הישר, ינצל מהדינים. הוא משיב רבנו, אומר הקדוש ואומר, אך כי יש שני מיני יראה. יש יראת העונש, ויש יראת הרוממות. יש לנו מצוות עשה מדאורייתא שאומרת לאהבה וליראה את השם הנכבד הנורא הזה, את אלוקי ישראל. יש לנו מצוות עשה מדאורייתא שיהיה לנו פחד מהקדוש ברוך הוא.
פחד יש שתי מיני פחדים, יראות. יש יראת העונש ויש יראת הרוממות. לא מדובר פה על פחד של טילים, של קטיושות, של כטב"מים, לא. מדובר פה ביראה מהשם יתברך. זה יראה שהיא חיובית, זה יראה שהיא טובה. יש יראת העונש שהוא עובד הקדוש ברוך הוא ואינו עובר על המצוות שלו, מחמת שירא מעונש. הוא אומר וואי, מה, הוא יחלל שבת, הוא יקבל ככה, הוא יעשה ככה, יקבל ככה, אז הוא מפחד. זה נקרא יראת העונש, זה בסדר, זה טוב. ויש יראה שנקראת יראת הרוממות. זאת אומרת, זה לא שהוא מפחד לעבור על מצוות השם כי הוא מבין שיקבל עונש, אלא זה יראה הרבה יותר גבוהה. זאת אומרת שהוא עובד לקדוש ברוך הוא ואינו עובר על המצוות שלו, הוא לא עובר על המצוות שלו, מחמת שמבין בשכלו את גדולת השם יתברך. הוא מבין וואי כמה גדול נורא השם, הוא בעל הבית של הבריאה הזאת. אני אעבור לעשות משהו, אני אעבור חס ושלום משהו לפניו יתברך, לא רוצה, אני אוהב אותו, הוא המלך של העולם, הוא בעל הבית של העולם, אני לא רוצה לעשות משהו שהוא נגדו. זה נקרא יראת הרוממות. זה לא שהוא לא רוצה לעבור כי אמא לאבא הוא יקבל עכשיו איזה עונש, הוא יקבל איזה עכשיו משהו בפרנסה, יקבל איזה משהו בבריאות. לא, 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 לא. זה בכלל לא מאמץ במשחק, זה בכלל לא זה. הוא מבין שיש בורא עולם גדול ונורא. הוא יתברך שמו. מה, שאני אעשה משהו נגדו יתברך? בשום פנים ואופן. זה נקרא יראת הרוממות. זה נקרא יראת שמבין בשכלו את גדולת השם יתברך, ומתוך כך בא גם לאהבת השם וירא לפגום מכבודו. מתוך ההבנה הזאת כמה גדול ונורא הקדוש ברוך הוא גם מגיע לנקודה שהוא אוהב אותו יתברך. יראת העונש, אומר רבנו הקדוש, נקרא בזוהר. איך נקרא יראת העונש בזוהר? נקרא בזוהר, נקרא צדק. יראת העונש, שאדם אומר, יואי, אני לא אבוא, שהוא לא יקבל איזה עונש, שהוא לא יקבל איזה מכה, זה נקרא מה? צדק. זה נקרא צדק. למה? כי העולם הזה יש לו צדק. עשית טוב, תקבל טוב. תקבל ברכה, תקבל הצלחה. עשית רע, להפך, אין מה לעשות. אז זה נקרא יראת הקדוש ברוך הוא, יראת העונש. זה נקרא בלשון הזוהר צדק. כתוב בזוהר צדק, הכוונה